בוקר טוב לכם, שמי גבריאלי בני, סטודנט בטכניון בהוראת המדעים. מה שאני הולך להציג לכם היום הוא מודל לימוד חדש, מודל הכיתה ההפוכה. המצגת שאתם תלכו עכשיו לראות למעשה מבוססת על מאמר שנתבקשנו לקרוא, מאמר שנקרא Flipped Out Successful Strategies for Improving Student Engagement. כשאנחנו באים לבוא ולדבר ולהבין מהי למעשה שיטת הכיתה ההפוכה, אנחנו נשווה אותה לשיטת הלימוד המסורתית, שיטת הלימוד שכולנו מכירים ולמעשה למדנו, אנחנו והתחנכנו על פי השיטה הזאת. מה השיטה המסורתית? שלב ראשון, תלמיד בבוקר מגיע לכיתה, יושבים כל התלמידים למול המורה, והמורה מלמד את החומר התיאורטי. התלמיד בפעם הראשונה נחשף לאותו חומר, הוא לא מכיר אותו, הוא לא יודע מה המורה הולך לדבר. בנוסף, אנחנו יודעים שבתוך הכיתה שלנו ישנם תלמידים בעלי רמות שונות, בעלי קצב קליטה שונה. התלמידים כולם לומדים באותו קצב ובאותה רמת לימוד אשר המורה מכתיב. לאחר מכן, אחרי שהתלמידים מסיימים את השיעורים בבית ספר, הם הולכים הביתה ומקבלים לבצע שיעורי בית. שיעורי הבית, התלמידים על פי רוב מתרגלים את השיעורים, הם מבצעים אותם בעצמם, אין להם את מי לשאול, המורה לא נמצא לידם, וגם אם הם באים והם יכולים לבוא ולהתייעץ עם החברים, אין להם את המורה שיבוא ויתמוך ויעזור וייתן להם תשובות. לעומת זאת, שיטה החדשה, שיטת הכיתה ההפוכה, זוהי שיטה שבה בבית לפני השיעור התלמיד מאזין להרצאה מוקלטת, או הוא מבצע קריאה עצמית. התלמיד יכול להאזין להרצאה המוקלטת כמה פעמים שהוא רוצה, הוא יכול לעצור מתי שהוא רוצה. כמו שאתם רואים פה את התלמידה, היא יושבת ומסכמת את החומר, כך שלפני שהיא מגיעה לכיתה, היא כבר מכירה את החומר התיאורטי שהנלמד. מה קורה בכיתה? בכיתה המורה למעשה נותן או תרגילים כיתתיים, משימות כיתתיות, או שהוא נותן משימות אישיות. כמובן לפני שהוא נותן את המשימות, המורה מוודא ושואל האם באמת התלמידים ביצעו את כל המשימות שלהם והאזינו להרצאה המוקלטת לפני השיעור, האם מכירים את החומר התיאורטי. ברגע שהוא מוודא ויודע שבאמת הם מכירים את החומר התיאורטי, אפשר לעבור לשלב הבא, שזהו השלב של ביצוע המשימות. אם התלמידים מבצעים את זה בשיתוף פעולה, יש כמובן סינרגיזם. כל תלמיד בא ויכול לבוא ולתרום מהידע שהוא למד בבית, על מנת לפתור את השיעורים. אם המשימות הן משימות אישיות, המשימות הן למעשה במדרג ממשימות קלות ועולות בדרגת הקושי, כאשר כל תלמיד באופן אישי מתקדם בדרגת הקושי על פי היכולות שלו. ומה קורה עם המורה? המורה בינתיים הוא מסתובב בין התלמידים ויכול לתת עזרה פרטנית או לקבוצה מסוימת או אפילו פרטני לתלמיד מסוים אם הוא מתקשה באיזושהי בעיה. מה היתרונות של שיטת הכיתה ההפוכה? דבר ראשון זה גמישות לימוד. בבית, כשהתלמיד לומד את החומר לפני הכיתה, לפני השיעור, הוא קודם כל יכול לעשות את זה בכל שעה שהוא רוצה. יכול לעשות את זה בכל מקום שהוא רוצה. יכול גם בבית, יכול גם בגינה, לקחת את המחשב הנייד שלו, אם הוא נמצא בטיול, או אם הוא איש עבודה שעובד במשך היום, בערב הוא יכול לבוא ולבצע, אפילו בלילה. זה יתרון ראשון. יתרון שני, מתאים לכל התלמידים. יש תלמידים, כמו שאמרתי, עם יכולות יותר גבוהות, עם יכולות יותר נמוכות. בשיטה הזאת שיש לו הרצאה ממוחשבת, הוא יכול לבוא ולראות את ההרצאה כמה פעמים שהוא רוצה ובקצב שלו. בנוסף, כמו שציינתי, יש למורה יותר זמן ללימוד פרטני, והוא יכול לחזק את כל התלמידים שמתקשים בלימוד. במהלך הכיתה, הלימוד בכיתה, המורה יכול ליצור דיון על מנת להעמיק את הידע, אוקיי? ובכך הוא למעשה מצליח להשיג רמת למידה, מיומנות למידה ברמה גבוהה יותר. כאשר המורה למעשה נותן משימות במהלך הכיתה, התלמידים עסוקים בפתירת הבעיות, כך שאין להם את הזמן לבוא ולהפריע, יש לו פחות הפרעות. לעומת זאת, יש גם חסרונות לשיטת הכיתה ההפוכה. דבר ראשון, צריך להכשיר מורים. המורים שמורגלים במשך הרבה מאוד שנים בשיטה הקונבנציונלית, המסורתית הרגילה, צריך פתאום ללמד אותם מהי אותה שיטת הכיתה ההפוכה. צריך להכשיר אותם לעבוד בסביבה טכנולוגית. המורים צריכים לפתח חומרי לימוד טכנולוגיים. המורים צריכים להכיר את השיטות, איך לפתח אותם, וכמובן גם אחר כך הם צריכים לדעת איך להעביר את השיעור במהלך העבודה בכיתה.
כמובן, חייב שתהיה נגישות של תלמידים לחומרי הלימוד. אז נכון שאנחנו אומרים שהיום במדינת ישראל לכל אדם ואדם יש לו נגישות למחשבים. אבל מה קורה במקומות, במגזרים שאין בהם מחשבים בבית? או במקומות שיש מחשב אחד אבל יש מספר תלמידים וכולם רוצים להיות בעלי נגישות? זו בעיה. כמובן חייב שיהיה למידה עצמאית טרום השיעור, שזה מחויב שיהיה לנו תלמידים שיש להם את היכולת הלימוד העצמי. לסיכום, מחקרים מצאו כי מודל הכיתה ההפוכה מאפשר לימוד חומר רב יותר והשגת מיומנות למידה גבוהה יותר. לא רק לזכור ולהבין את החומר, אלא גם לדעת לבוא וליישם אותו בשיעורים שהם עושים בכיתה. בנוסף, אנחנו יודעים שהיום כל מצוקת העומס תלמידים, ריבוי התלמידים בתוך הכיתה, איך שקוראים לזה היום, הסרדינים שנמצאים בתוך הכיתה, ואז כשיש הרבה מאוד צפיפות של תלמידים, המורה לא מסוגל לבוא ולגשת לתת שיעור פרטני לכל אחד ואחד. לעומת זאת, בכיתה הפוכה ראינו שהוא כן מסוגל. ברור לנו שהמודל הזה הוא מתאים לחלק מהמורים, ולחלק אחר מהמורים הוא לא מתאים. ברור שהוא מתאים לחלק מחומרי הלימוד, מתאים לחלק מהתלמידים. מה אנחנו מבינים? שלמעשה הכיתה ההפוכה זה עוד כלי בארסנל הכלים שיש למורה, על מנת לבוא וללמד את החומר שהוא נדרש ללמד. תודה רבה לכם ושיהיה בהצלחה.